לא התכוונת לקפוץ, אני מקווה. לא, מפקדת. סתם אתה אוהב לעלות לכאן? כמוני? לא, מפקדת. כאן אני לא מפקדת, אוקיי? כאן אני ז'ניה בשבילך. כן, מפקדת. ז'ניה. ז'ניה. נשן? לא, תודה. שכחת. אז מה חיפשת כאן? סתם, רציתי להיות קצת לבד, זה הכל. תראה כמה הכל יפה מכאן. כן. אני מגיעה לכאן הרבה יותר יפה מכאן. אולי. אתה צריך לבוא לכאן פעם בזריחה. אז תראה כמה יפה. אלוהים מנשק את העולם. אצא לשדה ואראה מה דיבר אלוהים עם החמה. זה יפה. זה לא אני, זה ביאליק. אוף. ספרות מוגבר. הוא כאילו אומר שהטבע זה השפה שאלוהים מדבר בו. מאוד יפה. אתה נראה לי לא טוב, תומר. קרה משהו? לא. לא כלום. מה זה? סתם. קשה לך כאן, מה? אני בסדר, באמת. אתה יכול ללכת, אני לא מוזיקה אותך כאן. אבל אני אשמח אם תישאר. די משעמם לעמוד כאן לבד. יותר טוב שאני אלך. איך שאתה רוצה. אני כל הזמן עושה רק נזקים. שום דבר לא עולה. אתה היית צריכה לתת לי תלונה אז כשפלטתי את הכדור. אני היום כמעט הרגתי את הממם שלי. ואת עצמך. שמעתי מה קרה. טוב, כל הבסיס כבר מדבר על זה. אולי אני לא... לא מתאים לי כאן. אני לא מספיק... שטויות. בגלל שהגעת באיחור, נפל עליך המון אומץ. אבל אסור לך להישבר מזה. אני כל כך אני רציתי להצליח. את לא היית מאמינה מה שאני עשיתי לאמא שלי בשביל שהיא תחתום לי. בשביל שאני אגיע לפה. ועכשיו... אם אתה לא מסתדר כאן, אז... תוותר. זה לא בושה. לא, עכשיו אני כבר לא יכול. אני חייב להצליח פה. אני פשוט חייב.